הגעתי אליה דרך האינסטגרם, אהבתי מאוד את העמוד שלה ואת הטיפים שהיא מעלה לעסקים, איך אפשר לקדם את העסק. אמרתי, אני אקבע את הפגישה, מה כבר יש לי להפסיד? שעה בחיים, תלך לפגישה. נפגשתי איתה, ישבנו, שוחחנו, דיברתי, הסברתי את כל מה שיש לי בעסק, פתחתי לה הכל. כבר מהפגישה הראשונה, יריות של רעיונות, מה אפשר לעשות, איך אפשר לשפר. אני לא ציפיתי, אני אשב, אני אדבר, אני קצת אספר, ומשם כבר איכשהו לאט לאט נדע איך להתקדם. מהפגישה הראשונה כבר ראיתי שאפשר לעבוד בעסק, אפשר לעשות דברים, הכניסה לי מלא רעיונות, מלא טיפים באמת, מה אני יכולה לעשות, מה אני צריכה לעשות כדי שאני אתקדם, כדי שיכיר אותי, איך למתג אותי. שדברים כאלה אני בכלל לא ידעתי שאני צריכה לעשות את זה. אני בראש שלי לעלות פוסט פעם בשבוע באינסטגרם זה מספיק. זה לא. אין מה לעשות. כדי להתקדם היום יש הרבה דברים שצריך לעשות, ואנחנו כעסקים לא תמיד אנחנו יודעים. ויש את הבן אדם שיודע מה התותחית שעזרה לי, וראיתי איך העסק שלי, גם עכשיו אני רואה איך העסק שלי צומח וגדל, והקהל לקוחות שלי רק נהיה יותר ויותר, ואני מאוד שמחה ומאוד באמת מעריכה את העבודה הקשה שלה, שיודעת לבנות לכל עסק מה הוא צריך.